שלום לכולם, היום נלמד את התנא היומי ליום ד' סיוון, שנה פשוטה. בעצם אנחנו מתחילים את החלק השני של התניא, עמוד 150, חלק השני של התניא שנקרא בעצם שער הייחוד והאמונה. כשם שאדמור זקן כתב לחלק הראשון הקדמה, שנקראת הקדמת המלקט, כך לחלק השני אדמור זקן כתב הקדמה, כולל כותרת, היא נקראת בשם ככה, ליקוטי אמרים חלק שני, הנקרא בשם חינוך קטן. מלוקט פי ספרים, פי סופרים, פי ספרים מקובל אצלנו שזה ספרי המהר"ל מפראג והשל"ה הקדוש, ופי סופרים זה המגיד מזריץ' והבעל שם טוב, קדושי עליון נשמתם עדן. מיוסד על פרשה הראשונה של קריאת שמע. מתחיל אדמור זקן ואומר ככה, חנוך לנער על פי דרכו קם כי יסכים לעשר ממנה. הנה מדכתים על פי דרכו משמע שאינה דרך האמת לאמיתו, זה הדרך המתאימה לאותו נער. ואם כן, מה עם העליותה שגם כי יסכין לא יסור ממנה, נהפוך הוא. אנחנו מצפים שכשהוא יסכין, אז הוא יבחר לו את דרך האמת לאמיתו, ולא אותה דרך שבחר לו על פי אילוציו, שהוא היה נער. הנה מודעת זאת כי שורשי עבודת השם ויסודותיה, הם תחילו ורחימו יראה ואהבה. זאת אומרת שבעצם עבודת השם, עבודת השם שהיא עבודת קיום תורה ומצוות, אז השורש של עבודת השם והיסוד שלה זה אהבה ויראה. מה הכוונה בשורש וביסוד? שורש זה בעצם הסיבה המניעה, ההתחלה, הדחיפה, הגורם לעבודת השם, ויסוד שברגע זה, בכל רגע נתון, בעצם עבודת השם בנויה ומושתתת על היסוד הזה. זאת אומרת, שאהבה ויראה זה לא רק עם הסיבה והגורם ליהודי לעבוד את הקדוש ברוך הוא, אלא בכל רגע ורגע בעבודת השם, העבודה ויראה היא חלק יסודי מקיום תורה ומצוות שלו. היראה שורש ויסוד לסור מרע, ואהבה לבעשה טוב, וקיום כל מצוות עשה דאורייתא דרבנן, והרבי מוסיף שהכוונה צריך להיות כאן כנראה כתוב, וקיום כל מצוות עשה ומצוות לא תעשה דאורייתא דרבנן, כמו שיתבאר במקומן. יש כאן הערה, כמו שהתבר במקומן, מכוונה ללשון עתיד, התבר במקומן. מצד שני, הנושא הזה של התחילו ורחימו, אהבה ויראה, שהם שורש למצוות, מוסבר כבר בתניא, בחלק הראשון, כמו דוגמה בפרק ד'. אז איך יכול להיות שכאן כתוב כמו שהתבר לשון עתיד, ולא כמו שנתבאר במקומן בחלק הראשון? כאן בעצם ידוע שישנה מקובל אצל חסידים, שבעצם אדמור הזקן התלבט האם לכתוב את ליקוטי האמרים, אותם 53 פרקים כחלק ראשון, ושער ייחוד והאמונה כחלק שני, או ששער ייחוד והאמונה כחלק ראשון, וליקוטי האמרים כחלק שני. בעצם איך שאדמור הזקן החליט שליקוטי האמרים, ה-53 פרקים יהיו חלק ראשון, שער ייחוד והאמונה יישאר כחלק שני. ולכן הלשון, כמו ש... עם כל זה, למרות זאת, הלשון, כמו שהתבאר במקומם, לשון עתיד, עדיין ישאיר אדמור זה, כן? ללרמז לנו שבעצם יש מקום לכאורה, שהשער ייחוד והאמונה, הוא יהיה, הוא בעצם כאילו יכול ושייך להיות חלק ראשון גם כן. אומר אדמור זה, כן, בסוגריים, מצוות החינוך היא גם כן במצוות עשה, כמו שכתוב באורח חיים סימן שימם גימל. זאת אומרת, אומר לנו אדמור זה, כן, ההערה הזאת היא בסוגריים, חנוך לנער, על מנת לחנך את הנער הזה, אנחנו בעצם צריכים לגרום לו, לתת לו מעין מנוע שיניע אותו, על מנת שהוא יקיים את המצוות. אז יש מנוע שמניע אותו שהוא בגיל הנערות, ויש מנוע שמניע אותו בגיל הזקנה. המנוע שמניע אותו הוא בעצם אהבה ויראה. אם ככה, יש לנו אהבה ויראה על פי דרכו של הנער, יש לנו אהבה ויראה של שלב החיים היותר מתקדם. וזה מה שהולך בעצם אדמור זקן להסביר לנו בקטע הזה. והנה בא, וכתיב, וזו פרשת עקב, אשר אנוכי מצווה אתכם לעשותה, לעשותה, לאהבה את השם וגומר. וצריך להבין, איך שייך לשון עשייה גבי אהבה שבלב. הרי אהבה היא רגש, ולכאורה על רגש לא נופל לשון עשייה. אך העניין הוא, כמו שהזכרנו מקודם, יש שני מיני אהבת השם. האחת, יקלות הנפש, בטבעה אל בוראה. זה בעצם האהבה הטבעית של הנפש האלוקית.
איך הבן אדם גורם לאהבת השם הזאת, לאהבה הטבעית של הנפש אלוקית, בעצם פה הוא לא יוצר אותה, אלא הוא מגלה אותה, הוא חושף אותה, הוא מעורר אותה. היא קיימת אצלו. העבודה לא, לגלות את הנפש אלוקית, היא בעצם לגלות אותה, לעורר אותה, ולא ליצור אותה. ואדמור זה כן מסביר לנו איך זה. כאשר תתגבר נפש השכלית, שבעצם נפש השכלית, הכוונה לנפש השכל הטבעי של הבן אדם, שמומוצע בעצם בין הנפש אלוקית לנפש הטבעית החיונית הבהמית, אז הנפש השכלית הזאת, כאשר היא תתגבר על החומר, ותשפילה ותכניה ותחתיה, ברגע שבן אדם ישכיל, והשר שלו יגרום להתגבר על החומר הנמוך, הירוד, אזי תתלהב ותתלהד בשלב את העולם האלה. אז הנפש האלוקית תתעורר באהבה שלה. עכשיו, כמו שאדמור זקן מדייק, בשלב את העולם מאליה, זאת אומרת, אני פה לא מדליק את הנפש האלוקית. לנפש אלוקית יש לה שלב את העולם מאליה. כל מה שאני עושה, אני כאילו רק חושף אותה, מגלה אותה, מעורר את הרגש הקיים. ותגל ותשמח בהשם עושה, ותתענג על השם תענוג נפלא. אז זוכים למעלת האהבה רבה זו, אם הנקראים צדיקים. כי דכתיב, שמחו צדיקים בהשם. אך לא כל אדם זוכה לזה. מדוע? כי בעצם להגביר את הנפש השכלית על החומר, להגביר את השכל על החומר, לזה צריך זיכוך החומר במאוד מאוד. וגם צריך תורה ומעשים טובים, לזכות לנשמה עליונה, נשמה עליונה, הכוונה לגילוי הנשמה בדרגות של נפש רוח נשמה, שהנשמה העליונה הכוונה לגילוי גם מעלת השכל הגבוה שלה, שלמעלה מדרגת רוח ונפש. ידוע שנפש שייכת לעבודה בקבלת עול, ורוח שייכת לעבודה מצד המידות, וגילוי נשמה שייך בעצם לעבודת הקדוש ברוך הוא באופן שכלי, על ידי השכל לעורר את המידות. אז על מנת להגיע למצב שהנפש השכלית תתגבר על החומר ותעורר את האהבה, צריך גם זיכוך החומר, גם תרום מעשים טובים הרבה, וגם לזכות לדרגת הנשמה של אותו בן אדם, כמו שכתב בראשית חוכמה, שער האהבה. האהבה השנייה לעומת זאת, היא אהבה שכל אדם יכול להגיע אליה. קודם הזכרנו שהאהבה היא, זה האהבה של צדיקים. זאת אהבה שכל אדם יכול להגיע אליה. זאת היא בעצם האהבה שהוא יוצר אותה. הוא בונה אותה. כשהתבונן היטב בעומק הדליבה, בדברים המעוררים את האהבה לשם בלב כל ישראל, אין דרך כלל כי הוא חיינו ממש. וכאשר, כמו שהאדם אוהב את נפשו וחייו, כן יאהב את השם. כאשר התבונן וישים מליבו, כי השם הוא נפשו האמיתית וחייו ממש, כמו שכתוב בזוהר על פסוק, נפשי הבטיחה, כמו שלמדנו את זה כבר בפרק בן דלג בלוקותי אמרים. התבוננות, כמו שהשם הוא החיים שלי, כמו שאני אוהב את החיים שלי, ככה אני צריך לעורר אהבה לקדוש ברוך הוא. זה באופן כללי אהבה, כי השם הוא חייך. ואין דרך פרט, הכוונה התבוננות הרבה יותר לעומק, התבוננות לפרטים הרבה יותר מעמיקים, כשיבין ויסכיל בגדולתו של מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא, דרך פרטית כאשר יוכל לסעד בשכלו ומעלה שלמעלה משכלו. זאת אומרת, כאשר יוכל להבין את גדולתו של הקדוש בדברים הנתפסים בשכל שלו, ויש דברים שמה שלמעלה משכלו, הכוונה בדברים שהוא צריך להוכיח אותם שבאופן השלילה, שהקדוש ברוך הוא לא כזה ולא כזה ולא כזה. זה גם כן סוג של הבנה והשכלה בגדולתו של הקדוש ברוך הוא. ואחר כך נכנס עוד פרט אדמור הזקן. התבונן באהבת השם הגדולה והנפלאה ונפלאה אלינו. שהקדוש ברוך הוא כמה שהקדוש ברוך הוא אוהב אותנו. עד כדי כך שהוא יורד למצרים ערוות הארץ. להוציא נשמותינו מכור הברזל. שהוא עשית רעה אחר רחמנא ליצלן. ולא רק זאת, אלא לקרבנו אליו, לדווקנו בשמו ממש. והוא ושמו אחד. מה הכוונה? ההתבוננות שהקדוש ברוך הוא רממנו מתכלית השפלות והתאומה לתכלית הקדושה, וגדולתו התברך שאין לה קץ ותכלית. אזי, כאשר הוא התבנן בגדלות ובטובות, ובמה שהקדוש ברוך הוא גילה את האהבה שלו אלינו, מה שהוא עשה בעקבות זאת, שזה ביטוי וגילוי האהבה, אזי כמים הפנים אל הפנים, תתעורר האהבה בלב כל משכיל, ומתבונן בעניין זה, בעומק הדליבה לאהוב את השם האהבה הזו, לדווקא בו בלב הנפש,
כמו שהתבהר במקומה בריחות, בעצם כבר הסכמנו את זה שאדמור זקן תיאר את זה בליקוטי אמרים בחלק הראשון. פה יש עוד בנקודה שצריך להגיד, שבעצם האהבה הזאת היא שייכת לכל אדם. למה היא שייכת לכל אדם? כי זה בניית האהבה. וכמו שכתוב, נודע בשערים בעלה, מה זה בשערים בעלה? כל אחד לפום שהוא רדילי, כל אחד לפי מה שמשאר בליבו, כל אחד מה שהוא מבין. אז יש אחד שהוא מבין בדרגה מסוימת, והוא יכול לעורר את האהבה בהתאם לדרגה שהוא מבין. ויש אחד שמבין דרגה יותר גבוהה, ואז הוא יכול לעורר את האהבה בהתאם לדרגה שהוא הבין. אהבה יותר גבוהה, בהתאם לדרגת ההבנה יותר גבוהה שהוא הבין. זה בעצם חנוך לנער על פי דרכו. זה בעצם דרכו. כמה שהבן אדם מסוגל להתבונן, כמה שהשכל שלו מוכן, יכול לתפוס ולהבין מגדולת השם, ככה כגודל זה תהיה גודל האהבה שהוא יכול להתעורר לקדוש ברוך הוא. שיהיה לנו יום שמח, גאולה שלמה, במהרה בימינו, אמן.